נציב יום לעילוי נשמת שולמית קרפיס, בת שושנה, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, ותזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, אמן. אמן. מצוות השמחה חלק י"ט, שמחת השבת. שמחת השבת מסוגלת לרפואה. כתבו חכמים זיכרונם לברכה, שבת י"ב, כאשר נכנסים לבקר את החולה בשבת, אומרים לו, שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. מה ההמשך? יכולה היא שתרחם. ומפרש רש"י, אם תכבדוה מלהצטער בה. מתי יכולה לרחם? אם תכבדוה מלהצטער בה. וצריך להאמין. למה אומרים לחולה רק יכולה היא שתרחם? למה לא אומרים בבירור שהשבת בוודאי תמליץ טוב בעדו, לרחם עליו ולרפאותו מהרה? עוד צריך להבין מדוע רש"י הקדוש תולה את הרפואה של החולה בכיבוד השבת, בזה שיזהר מלהצטער בשבת קודש. למה זה תלוי בזה? אפשר לבאר, הטעם הוא כאשר אומרים לחולה שבת היא מלזעוק, יכולה היא שתרחם, חפצים לרמז לחולה, אם תכבד את השבת ותשמח בה, תזכה לרפואה שלמה מהרה. השכינה נקראת שבת, והיא מגיעה ויורדת ביום שבת לכל אחד מישראל, כמובן בזוהר הקדוש בשלח חלק ב' סמך ג'. ואם יזכה שהיא תשכון ותשרה עליו, בוודאי שהוא יתרפא מחוליו. אז השבת היא מלזעוק, לא זועקים בשבת. זאת אומרת, לא תצטער בה. השכינה מתי שורה? כשיש שמחה. לכן אומרים לו רק שהיא יכולה לרחם. יש את האופציה הזאת לרחם, יכולה השבת לרחם. זה רק אם אתה תכבד את השבת מלהצטער, כמו שפרש רש"י, אז תזכה לרפואה שלמה. כי אם תצטער לא תהיה שכינה, ורק אם תשמח תבוא השכינה. ואם תבוא השכינה, הרפואה בכנפיה. ולכן אומר רש"י, ואם תכבדוה מלהצטער בה, יכולה היא שתרחם. ואז יהיה לך רפואה. מתי אנחנו אומרים את זה לחולה? דווקא בשבת. אף על פי שגם בימות החול זוכה חולה שהשכינה תשרה מרעשותיו. כמו שכתבו חכמים, שהשכינה שורה למעלה ממיטתו של חולה. אבל בשבת השכינה מתגלה בהתגלות יתרה, ויורדת לשכון אצל כל אחד מישראל. כמו שכתוב בתיקוני זוהר, תיקון י"ט, שהשכינה בבואה לשכון בעם ישראל בשבת קודש, משמחת ומרנינה את ליבם של כל ישראל, כי היא שמחתן של ישראל. לכן אומרים לחולה בשבת, שבת היא מלזעוק, לא זועקים בשבת. ואז הרפואה קרובה לבוא. אז אם אתה שמח, אתה נרפא. דרך החולה להיות מצטער ודואג מחוליו, אז קשה לו לשמוח. ולמה בא חולי לאדם?
בגלל שיש בו מידת העצבות. אין לו שמחה. מזה באים מחלות. מעצבות, מדכדוך, מדיכאון. זה מחליש את מערכת החיסון. כמבואר בליקוטי מוהר"ן, חלק ב' כ"ד, ולכן קשה מאוד לחולה לשמוח בימות החול. ועל החולה שורים דינים קשים, ולכן קשה לו לשמוח. אבל בשבת נמתקים הדינים, והשכינה באה לשמח את עם ישראל. לכן בשבת גם חולה שהוא שרוי בעצבות בימות החול יכול לזכות בקלות לשמחה בזכות השבת ובזכות השכינה שבאה. ואז כיוון שהיא באה והוא מקבל אותה בשמחה, תבוא גם הרפואה. על פי סוד הדברים, מה שתקנו חכמים לומר שבאתי מלזעוק יכולה היא שתרחם, זה לרמוז לו על השמחה בשבת, שעל ידה הוא יזכה לרפואה. זה גם הטעם שציוו חכמים, לבקר את החולה, והדגישו מה עיקר הביקור בא לעשות, מה ביקור? לשמח את החולה. על ידי שאתה משמח אותו, אתה משרה שכינה עליו, ואז זה יגרום לו לרפא. לכן כתבו חכמים, שדווקא בן גילו של החולה, הוא נוטל 1/60 מחוליו, מפני ששמחתו של האדם בדרך כלל מצויה בבני גילו, שבאים לבקרו. וזאת מפני שעם בני גילו מוצא שפה משותפת ושמח עמם. לכן אם בא בן גילו לשמח אותו, ודאי יתרפא מחוליו במהרה. יש אומרים בן גילו זה בן מזלו, אבל פה אומר לפי הפשט בן גילו דווקא, כי אם יבוא ילד זה לא משמח כולם, אם יבוא זקן אין לו כל כך דיבור איתו, הוא מודה לו שהוא בא וזה, אבל זה לא. אבל אם בא בן גילו אז הוא מרגיש איתו טוב, יכול לשוחח איתו, לשמוח בביאתו וכו', וככה בשמחה שהוא מביא עליו תשרה שכינה, וככל שיבואו מבקרים יסירו מעליו את החולי. הגמרא בשבת י"ב אומרת השכינה נמצאת למעלה מרעשותיו של חולה. אז נשאלת השאלה, אם השכינה מגיעה ובאה להיות עם החולה, למה הוא לא מתרפא מחוליו? והרי השכינה קדושה, מקור הברכות והרפואות והישועות. אז אם היא באה, היא צריכה להביא רפואה בכנפיה. כמו שכתב הרמב"ן, פרשת וארא, שהטעם שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו ביום השלישי למילתו, כדי שירפא מחוליו, כי שכינה בכל מקום מביאה רפואה וישועה. הביאור הוא מפני שאין השכינה הקדושה שורה אלא מתוך שמחה. בדרך החולה להיות עצוב ודואג ומצטער מחוליו. לכן השכינה הקדושה לא יכולה לשרות עליו, והיא נמצאת רק מרעשותיו. היא לא שורה עליו ממש. משום כך אינו מתרפא מחוליו. אתה רוצה שהיא תשרה עליך ממש, תשמח. אז להרבה אני אומר עכשיו, תרקדו ותשמחו. שלחו לי שיש ילדה אחת 5 ימים החום לא יורד. אז כתבתי תרקדו ותשמחו. אמרו לי רקדו, שמחו רבע שעה וירד לה החום. אבל אחרי יממה חזר עוד פעם. אמרתי תרקדו עוד פעם ותשמחו. אבל אם בכל זאת תתאמץ החולה להיות בשמחה, יזכה שהשכינה תשרה עליו ויתרפא מחוליו. כתב רבנו יונה,
על הפסוק במשלי י"ח י"ד. יחיד, י"ח י"ד. במשלי. רוח איש יכלכל מחלהו. אומר רבנו יונה, שמחת הלב היא סיבת רפואת האדם מחוליו. במפורש הוא כותב. אתה רוצה להיות בריא? תשמח. לכן כתבו רש"י והגאון מווילנה, בביאור הפסוק הזה, רוח איש יכלכל מחלהו. הכל תלוי ברוחך אם אתה שמח. על ידי שישמח אדם מקבל כל הבעלה בשמחה ובחיבה, בשמחתו הוא יכלכל ויבטל מחלתו. כי על ידי השמחה כוחו לא יסור מעליו. כי אדם מדוכדך, ביגון, זה מחליש אותו. אין לו כוחות להתמודד. כשהוא שמח, זה מזרים את הדם גם. חמצן מגיע לכל מקום, זה על פי טבע. אבל מעבר לזה, אם אתה מסוגל לשמוח כשאתה חולה, סימן שאתה מקבל גם את מידת הדין. ואתה מסכים עם מה שהקדוש ברוך הוא עשה איתך. ואתה שמח במצבך. זה כבר סיבה גם בעצמה בשביל לסלק ממך את החול. בעוד אם אתה מפשפש, ואתה עושה תשובה, וואי. ואם זה באהבה, אתה יכול להפוך את הכל גם לזכויות. רבי נחמן אומר, השמחה היא הרפואה לכל המחלות. והטעם שכה חשובה השמחה של החולה, מפני שעל ידי זה הוא משרה את השכינה עליו ממש. ממרעשותיו עליו ממש. ולכן צריך להתאמץ. וגם מבקרים צריכים להתאמץ לשמח את החולה, כדי שיהיה בריא ושלם. מעשה, חולה מסוכן, הבריא מחוליו מעל דרך הטבע. תשמעו מה קרה. יום אחד הוא שמע את הרופאים ליד המיטה שמחים מאוד, ואומרים דיאגנוזה טובה על החולה, והם רואים שמצבו משתפר מיום ליום, ובקרוב הוא ישתחרר. והוא חשב לתומו שמדברים עליו, והתמלא שמחה גדולה, והלך והבריא נגד כל התחזיות של הרופאים. רק אחרי שהבריא נודע לו מהרופאים, שמשהו שמע זה על חברו ששכב לידו, שהמצב שלו היה הרבה יותר קל משלו. והוא היה שרוי במצב מסוכן מאוד. על פי דרך הטבע לא היה לו סיכוי להתרפא. אבל מזה שהוא שמח בטעות, ומה שהוא שמע, הוטב מצבו, נתרפא ונשתחרר. כמו שהוא שמע. הרב רבי זלמן בריזל זכר צדיק ברכה, כשהיה אברך צעיר, חלה בשחפת, מחלה שהייתה מסוכנת מאוד, חשוכת מרפא וגם מדבקת. חששו כולם להתקרב אליו, ושכב בביתו במצב קשה ללא יכולת לזוז כל היום. היה אחד מבני החבורה שהיה מכין לו ארוחות מזינות בכל יום. יום אחד הלך לבקר אותו, ועמד בפתח ושאל בקול רם, רבי זלמן, מה שלומכם? סימן לו להתקרב אליו. היה בטוח שיש לו דבר חשוב לומר לו, שהוא קורא לו במצב הקשה שבו הוא שרוי. התקרב אליו, ואז הוא אמר לו בקול חלש,
רבי ישראל, נור בשמחה, נור בשמחה, רק בשמחה, רק בשמחה. וכך יהודים כשרים לא איבדו שמחה אפילו במצבים קשים ביותר. כמובן שבסופו של דבר רבי זלמן בריזל אכן הבריא מחוליו הקשה. ואתם יודעים מה קרה? הוא המשיך לחיות שנים ארוכות. ואתם יודעים בין כמה הוא נפטר? קרוב ל100. אם לא היה שמח, נור בשמחה, רק בשמחה, אפילו שלא היה לו כוח בקושי לדבר, שהוא יתקרב, שהוא ישמע בכלל מה הוא אומר. מצב היה, איך אומרים, על הפנים. והשמחה הקימה אותו עד גיל 100. נו, שווה או לא שווה? ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. עם מקדשי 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 שבי שבת. עם מקדשי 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 שבי שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. עם מקדשי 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 שבי שבת. עם מקדשי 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 שבי שבת. שבת שלום. השבת כתוב שכל הכללות, צח כללות, בגלל שלא שמחים. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב מרוב כל. אז תזכרו, כל הברכות בזכות השמחה, כל הכללות באין שמחה. אויש, אויש. סוד גדול, מי שיעשה את זה יהיה בריא וגם שמח. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא. רבי חנניה אומר